אפשר להמשיך. אוקיי. אז אנחנו עכשיו עוברים לעבודה המעשית עם הקבצים שחלקכם קיבלתם דוגמה מהם, ואנחנו קוראים לזה תבנית, ולתבנית יש מספר טורים. אנחנו נעבור עכשיו על איך עובדים עם זה. מי שיעבוד, הפנקסים, אם לא אמרתי, הפנקסים וגם האינדקסים, חלקם לועזיים. מי שיעבוד עם אינדקס לועזי, יעבוד עם מערכת שמתחילה משמאל לימין. מי שיעבוד עם אינדקס עברי, יתחיל מימין לשמאל. מספר הפנקס זה דבר פשוט, כמו שאמרתי, הוא מופיע בשם האינדקס שאתם מפענחים. גם העמוד באינדקס מופיע בשם האינדקס שאתם מפענחים. מספר רץ הוא מספר שאנחנו ניתן, ואני אראה לכם איך זה בא לביטוי בגיליון אקסל. האם אתם רואים את הגיליון? כן? כן. אני רק אוסיף משהו שלא אמרנו, שיש שלושה פנקסים בלועזית. כל השאר הם בעברית. עכשיו צריך גם להגיד כמה עמודים יש בכל שפה. כי חלק מהפנקסים בלועזית הם כבדי משקל. כן. אוקיי. אז יש לנו כאן דוגמה. עכשיו, הערה מקדימה, אתם, אני מניחה, רואים את הדבר הזה. לא לזה התחלתי. שנייה, אני יודעת. אני רציתי. אין לי כאן יכולת להצביע. זה... אתם רואים את ההודעה בצהוב כאן למעלה, שמודיעה לנו ששמירה אוטומטית מבוטלת. אנחנו, כשנעשה את בקרת האיכות ונצטרך להשתמש במעקב אחר שינויים, זו אופציה שקיימת באקסל, בגרסאות היותר חדשות של אופיס, אנחנו צריכים להביא אותה למימוש ולא רק, ונדבר על איך עושים את זה, זו הערה בסוגריים. מכל מקום, בגלל הצורך שלנו לעבוד עם עקוב אחר שינויים באופן הקלאסי, אי אפשר שזה יישמר אוטומטית בוואן דרייב, וזה פשר ההודעה. מי שאני מדברת סינית בשבילו, זאת אומרת מי שיש לו אופיס 2007 או 2010, לא לדאוג. עכשיו, מה זה המספר הרץ? המספר הרץ הוא מספר שאנחנו מכניסים בעצמנו על כל שורה, ואנחנו לא כותבים כל פעם אחת, שתיים, שלוש, מפני שזה מיותר. מי שלא מכיר את אקסל, אתם רואים את הסמן שהוא יש לו צורה של צלב קצת שמן. אם אנחנו ניקח אותו לכאן, לשוליים הקצת יותר בולטים של הריבוע הירוק, הוא מקבל צורה של פלוס, ואז בלחיצה על העכבר גוררים כלפי מטה, ואקסל משלים לנו מספר רץ. זה נחוץ לנו פשוט לבקרה, גם כל אחד לעצמו, לראות שהוא לא דילג, וגם בהמשך. המספר הרץ הזה הוא חסר משמעות, והוא לא משמש לשום דבר מבחינת הדאטאבייס. אבל הוא חשוב לעבודה שלנו. אני חוזרת למצגת. שם מקום, כאמור, הפקואם רשמו אותו עבורנו. הבעיה שלנו זה לפענח אותו, אבל הוא נרשם. פנייה, תואר, תפקיד. אני אכנס תכף לפירוט של כל אחד מהדברים האלה. מכותב, הפניות לעמודים בפנקס. הדבר הזה הוא ייתן לכם בחירה. בין קוף, זין, נון ואלף, חובה למלא אותו. דגש, הערות מקור זה הערות שאנחנו מוצאים באינדקסים או מייחסים לאינדקסים, אני מיד אסביר. הערות אורחים זה הערות שלנו. מכל הסוגים, כל הדברים שמצריכים פענוח, למשל מונטיפיורי, אם כתיב לא מספיק ברור, למשל, העיר ארם צובה, שהיא בעצם חלב של ימינו.
הערות טרנסקריפציה זה הערות שהן אינטראקציה בין המקליד למתקף וצוות פקועם. הם לא ייכנסו לדאטאבייס, אבל הן מאוד חשובות. עכשיו, כמה דגשים בתהליך ההקלדה. כמו שאמרנו, פונים לפנקס האיגרות. חובה לפנות לכותרת האיגרת בפנקס בכל מקרה שבאינדקס מופיע תפקיד ללא שם או קבוצה, וגם בכל מקרה שאתם רוצים סיוע בפענוח של אי בהירות כלשהי. עכשיו, מי שקצת עושה חקר משפחה יודע שבימים ההם בכלל לא כל כך הקפידו על איות של שמות ודברים כאלה. ואז אנחנו מתעוררת השאלה איך אנחנו נתייחס לאיותים שונים. ויש לנו כאן שני כללים. האחד, האיות המכריע הוא האיות בפנקס של האיגרות ולא באינדקס. והדבר השני, אנחנו מעתיקים בדיוק לכל רשומה. אנחנו לא מאחדים את האיות מרשומה אחת, זאת אומרת מקבוצת מכתבים או ממכתב אחד למכתב אחר. כמו שכתוב בפנקס, זה מה שאנחנו כותבים. זאת פשוט החלטה. אוקיי? על הדברים האלה פחות או יותר דיברתי. לגבי העניין של פנייה תואר תפקיד, אנחנו לא מכניסים פניות סתמיות כמו מר או הר או דברים מהסוג הזה. האם יש שאלות? אל תשאלו אותי איך, כי יש עוד איכים שנדבר עליהם, אבל האם מעבר לזה הדברים כאן ברורים? צריך להתנסות. נכון. זה עוד יגיע. אוקיי, אז אנחנו... אני רוצה לשאול, אם נצמדים למה שאמרת, כותבים רק את איך שהשם מופיע בפנקס האיגרות, אולי ניתן להוסיף עוד טור אחד נוסף, שבו יבוא לידי ביטוי את התובנות שלנו מלעבוד עם פנקס שלם, שאנחנו אומרים, את האדון הזה אנחנו כבר מכירים ככה וככה וככה, בכל מיני איותים שונים, וזה יאפשר להצליב אחר כך אולי. כאן יש, במקום של הערות האורחים, אפשר לשים את זה. המלכוד כמובן זה שבפעם הראשונה שתראה אותו אתה לא תשים את זה, ובפעם השנייה לא. יכול להיות שבפעם האחרונה זה שווה. אנחנו ננסה, אנחנו והאתרים שיחזיקו, ייגשו בסוף לדאטאבייס, ינסו לאפשר גם חיפוש יותר מתוחכם, שלא יהיה צמוד איות. זו השקעה לטווח רחוק מבחינתנו. זאת אומרת, אנחנו מכינים את הדאטאבייס, חשוב לנו מצד אחד להיות נאמנים למקור, חשוב, כמו שאמרת, שהחיפוש הסופי באמת יכיר את האדון הזה בכל המלבושים שלו. בשביל זה יש לנו את הערות האורחים, ואנחנו עוד נרחיב על זה. האם העבודה שעשיתם עד כה יצרתם איזשהו קודים של השמות של הקיצורים? שנדע לזהות אותם. אני מניחה שזה בערך אותם אנשים שמתכתבים איתם, אותם שמות של אנשים שדי חוזרים על עצמם בכתבויות, אבות בתי דין, אבות זה, וכל מיני כאלה של ראשי כוללים וכאלה, השמות חוזרים על עצמם. האם יצרתם איזשהו מפתח שאנחנו יכולים להשתמש בו שיהיה לנו יותר קל לזהות? ולא נתחיל את הכל מההתחלה. אין לנו מפתח נוח. יש לנו רשימה של הקיצורים. האנשים שממלאים את התפקידים הם רבים. זה לא עד כדי כך פשוט, כי המפתח שאת מדברת עליו זה מפתח שצריך להכיל. שם עיר, שנים, תפקיד והאיש שממלא את התפקיד. עכשיו, האינדקסים הם התחלה של המפתחות מהסוג שאת מדברת עליהם. מפני שכמו שנגיד גם בהמשך, האדם שהוא הגדול אב בית הדין של שטוטגארט בשנה מסוימת, הוא לא הגאון אב בית הדין של שטוטגארט בשנה אחרת. התפקידים מתחלפים, אנשים נפטרים, אנשים פורשים, יש הפיכות חצר, יש המון
שינויים שאנחנו בדיוק רוצים לעקוב אחריהם. יש לנו ברשימת העזרים שאנחנו נציג אחר כך, רשימה של קיצורים שאתם לא צריכים לפרט, הם יפורטו בהמשך. כמובן שזה כתוב לכם, זה התארים הנפוצים עם הפירוש שלהם. בגלל המורכבות של השיתוף של כמה מסכים, אני לא יכולה להראות לכם את זה כרגע, אבל אני אראה את זה כשנסיים את המצגת. תזכירו לי. אז אנחנו תמיד צריכים לשים גם את הפנייה תואר תפקיד, וחד משמעית, מכותב, האדם שאליו פונים הוא שדה חובה. זה לעולם לא יישאר ריק. אם יש פנייה לקבוצה או למכותב שלא מצאנו, זאת אומרת לבעל תואר, שלא מצאנו בפנקס את הפרטים האישיים שלהם, אנחנו נשכפל לתוך שדה המכותב את הפרטים שמצאנו באגרות, בפנקס. עכשיו, זה כאן דבר קריטי לזכור, זה יופיע בהוראות הכתובות. הפניות לעמודים בפנקס, בתחילה אנחנו, לא רק בתחילה, זאת אומרת, אנחנו מעתיקים בדיוק כפי שזה מופיע בפנקס. קריטי ביותר זה שכל מספר שאתם כותבים מלווה בפסיק ולאחר מכן ברווח. אם אנחנו לא עושים את זה, אז האקסל, לא משנה מה נגיד לו, מתייחס לסדרת מספרים עם פסיקים כסדרה של מספרים אטומיים, הופך את זה למספר לוגריתמי, וזה בלתי הפיך. אז נורא נורא חשוב, מספר עמוד, פסיק, רווח, ואז המספר הבא. סוג הפנייה, כמו שאמרתי, יש לכם פה אפשרויות מתוך רשימת גלילה. הערות מקור, זה תוספות מידע של לקוחות ישירות מתוך האינדקס, לפעמים הם כותבים הערות. ההערות שלנו והערות הטרנסקריפציה. אוקיי. אם כואב לכם כבר הראש, זה בסדר. יש כאן סוגיות מיוחדות שעוד לא דיברנו עליהן, ועכשיו נדבר עליהן, ואיך נכניס את כל המידע לתבנית. אז קודם כל, תרגעו. מתאמנים, מצליחים, ואפילו נהנים, ואנחנו אומרים לכם את זה מניסיון אישי, כאנשים שהשתתפו בפרויקטים כאלה, שהעבודה שלהם עברה תיקוף, ואתם רואים שאנחנו עדיין כאן גם בחיים וגם מתעניינים. אוקיי. קודם כל, בעיות בפענוח הכתוב. אז נכון שעמוס, עמוס או עמוס? עמוס. עמוס. אז עמוס זיהה את העיר, אבל בכתיבה הנוכחית שלה זה לא בטוח לנו מה היא. זה יכול להיות למורדן, זה יכול להיות לברדן, אנחנו לא יודעים. ונניח שעמוס לא אמר שום דבר. אז יש לנו בעיות בפענוח הכתוב, אנחנו פונים לפנקסים של התכתובת. במקרה הזה הפנייה הראשונה הייתה לעמוד אחד, וזה למד לקהילת קודש. אופס. לא כל כך ברור מה האות הזאת. אני אגיד לכם בסוד שזאת גם האות למד, אבל זה אני יודעת מניסיון, לא מהסתכלות ראשונה. אז אנחנו עוברים לעמוד 75, וכאן האיות לפחות מאוד ברור. ללמד עין וו רש דלת נון, וזה מה שאנחנו נכתוב כפענוח. אנחנו עדיין לא יודעים מה העיר, בהמשך נחפש גם אותה. ואם בכל זאת לא הצלחנו לפענח את הטקסט והוא לא ברור, אנחנו כותבים את האותיות הברורות ומוסיפים בסוגריים מרובעים את הטקסט שהוא לא ברור, שיש אלטרנטיבות, שהוא מנוחש. אם יש ניחוש, עושים סימן שאלה. גם אם חסר מידע ואתם אומרים, טוב, אולי זה לירושלים, מוסיפים סימן שאלה. הלאה, ראשי תיבות. ראשי תיבות, ככלל, יש להקליד אותם כמו שהם. סליחה על ההגהה המשובשת, אין צורך לפרש ראשי תיבות נפוצים, ואנחנו נותנים לכם, כמו שאמרתי, רשימה של ראשי תיבות נפוצים.
לפעמים קורה, וזה יהיה כמובן בתואר שנמצא, אם אתם זוכרים, אחד לפני מכותב. רק אם לא מצאנו את שם האדם, או פרטי הקבוצה, נוסיף למכותב גם את ראשי התיבות הקלאסיים האלה. יש מצבים שיש ראשי תיבות של שמות רבנים שמתחברים עם התואר שלהם. אם זיהינו מאיזושהי סיבה, אז אנחנו רושמים את ראשי התיבות גם בתואר תפקיד וגם בתואר שם המכותב. ראשי תיבות מיוחדים, אלה שאינם נפוצים, מי שמזהה, וזה לא חובה, מוסיף אותם פה, את הפירוש בהערות אורחים. אז ראשי תיבות לא צריך לכתוב את הפירוש שלהם, למשל עבד, אב בית דין? לא, אין צורך, כי זה מאוד מאוד קלאסי, ויש לנו טבלה, והטבלה תשמש אחר כך גם עם ה... זה מאוד סטנדרטי ואין צורך. זה יגיע באופן אוטומטי בדאטאבייס. מי שכמובן רוצה לדעת במה מדובר, ומי שלא יודע, אז יש לנו את הטבלה של ראשי תיבות נפוצים, שאני אראה לכם אחר כך. אוקיי. עכשיו אנחנו ב... אני לא יודעת אם זה המוקש הכי גדול או כאב הראש הכי גדול, זה בוודאי הדבר המורכב מהכל. וזה כאשר באינדקס יש לנו מכותב יחיד, ובפנקס מופיעים רבים. זה מתייחס גם להגדרות תפקיד. דוגמה כאן היא דווקא, זה לא נכון, אבל הגדאי זה יכול להיות נכון. הגדאי הוא הגבאי דארץ ישראל, זה יכול להיות אדם אחד, זה הגבאים הכוללים, זו קבוצה, בין אם מדובר בקבוצה, בין אם מדובר ביחיד, אם התוכן משתנה, אנחנו צריכים למצוא דרך להכניס את זה לטבלה שלנו, ואנחנו עכשיו נסביר את זה. נועל הקלדה הוא זהה בשני המצבים, אנחנו נדגים את זה באמצעות קבוצה שמתגלה גם באמת במקרה כקבוצה מורכבת. אז אנחנו לוקחים קבוצה שרשומה בפנקס 8 בעמוד 4, ואנחנו מתייחסים לזה. אוקיי? לקבוצה הזאת מוורשה, אתם רואים כאן ורשביה, ואני ורשביה, הגבאים הכוללים בארץ ישראל, אני מקטינה על מנת... מקווה שלא... מעל זה וילנה? מעל זה וילנה, נכון. ומתחת לזה זה וין שבאוסטריה. אוקיי. בוורשביה יש לנו... והצעד הראשון שמופיעה קבוצה כזאת זה לרשום כלשונו את הכתוב באינדקס. זאת אומרת 32, 87... 98, 100 וכן הלאה. אני מפנה את תשומת הלב שלכם לאירוע, אתם תכף תבינו למה אני עושה את זה, למה שקורה כאן. כאן לכאורה, ולא לכאורה, אחרי שכותבים לגבאים הכוללים בארץ ישראל של ורשביה, כותבים גם להגעבד, שהוא אב בית הדין. אוקיי, אנחנו רשמנו את השורה הראשונה, ועכשיו אנחנו עוברים עמוד-עמוד, מתחילים בעמוד 32, אוספים ממנו לתוך הטבלה. בשורה 32A אנחנו נכתוב את חיים דוידזון, 32B את רפאל פרל, 32C את יצחק אייטינגר וכן הלאה. עוברים לעמוד הבא, כותבים את האנשים וכן הלאה וכן הלאה. אני אראה לכם איך נראית הטבלה ואמשיך את ההסבר משם. שימו לב, מיצינו את עמוד 32 עד כאן. אוקיי? ואז פתאום כשעברנו לעמוד 37, דקה אני רוצה להחליף את הסימון שלי,
גמרנו לכתוב את כל האנשים ב-32, עברנו ל-87. 87, אז שלמה זלמן הזה נמצא ב-87. חיים דוידסון לא נמצא ב-87, גם לא רפאל פרל, גם לא יצחק אייטינגר, אבל אנחנו מוצאים שם את יצחק מבורקי, אז אנחנו מוסיפים אותו לרשימה. ואוקיי, גמרנו עם 87, עוברים ל-98. 98, יש לנו את האדם הזה ואת זה, זאת אומרת, סליחה, זה הרשימה הראשית. יש לנו את האדם הזה והאדם הזה והאדם הזה. הוא, אלכסנדר זיסל רויזן, לא נמצא ב-98, שני אלה כן. אני יוצאת מתוך הנחה שאני לא צריכה לחזור על עוד ועוד דוגמאות מהסוג הזה. מה שאני רוצה להפנות את תשומת לבכם אליו, זה מה שקרה לנו עם השורה השנייה, אם אתם זוכרים, שסימנתי כאן. כשניגשו לטפל בזה באופן נפרד, גילו שבמעמוד ב-117, לא רק שיש מכתב להגעבד של הקבוצה הזאת, אלא גם לקבוצה כולה. ומשום כך, פה בעצם מופיעות הערות אורחים. אז ההערה הראשונה היא כללית, אנחנו לא מוסיפים את ה-117 לכאן, כי זה לא מופיע באינדקס, אנחנו אומרים, פנייה לקבוצה מופיעה גם בעמוד 117, למרות שאיננה באינדקס המקורי, ומכיוון שהפנייה היא גם לשלמה זלמן, מופיעה גם בעמוד 117, למרות שההערה כאן שזה לא באינדקס המקורי זה לא מדויק, הוא במכתב אחר. אבל עקרונית צריך היה להיות כאן גם 117. עכשיו שימו... יש כאן בעיה, קודם. אבל יש כאן בעיה, סליחה רגע עודדה. אם כן. אני אחר כך מחפשת במשפחה שלי את 53 הגק די, מי זה? דארץ ישראל, שלמה זלמן. שלמה זלמן, מחפשת את... לא, הראשון, מי זה? הראשון זה כולם, זה אף שם, זה בדיוק העניין. הראשון זה תוכן האינדקס. אוקיי, אז אם אני מחפשת אחר כך את דוד, את חיים דוידסון, אוקיי? שהוא נגיד בבן משפחה שלי, ואני מחפשת באינדקס, לא יהיה לי כתוב שהוא מופיע גם בעמוד 117, אנחנו פה נפספס אותו. אבל הוא לא מופיע בעמוד 117. אבל את אומרת שבעמוד 117 מכותבים כל אלה שהם כולם, כל אלה שייכים? לא. מה שאמרתי זה שבעמוד 117 יש פנייה, המכתב הוא פונה לקבוצה. אבל חיים דוידסון הוא מהקבוצה? במכתב לא מפורט. בעמוד 117 הוא לא מפורט. ואנחנו לא נחליט שב... תקופה מסוימת הוא היה או לא היה. אנחנו הולכים עם הפנקס. אני אנסה להבהיר שוב. עוד גם... פעם, כן. כן. את יכולה להראות את, ה... את החומר שעל סמך, על, על סמך ה... החומר שעל פיו נבנתה הטבלה? העניין ש... של העמודים לא ברור לי. אוקיי, אני... בואו נתחיל מהאינדקס. האינדקס נמצא פה, ופה אני אחליף את העט ואני אסמן את זה. אוקיי, תגידו לי אם אתם רואים את הצהוב. לא לזה התכוונתי, אבל אני יכולה. כן. זה תוכן האינדקס. כן. אוקיי? למעשה, בלי שורת ההערות שכאן. מהאינדקס העתקנו כלשונו. טיפלנו בכל השמות שמופיעים בכל העמודים שבאינדקס. ואז בהמשך מצאנו שהאדם הזה, שהיה ראש ההרכב, הופיע גם בעמוד 117. שנייה אחת עודדה. כן. אני רוצה כאן להדגיש את מה שעודדה אמרה בהתחלה, שאסור להשאיר את הרובריקה של מכותב ריקה. באינדקס כתוב רק ראשי התיבות של הגבאים דרך ישראל, ואין את השמות.
אז במכותב מכניסים שוב פעם את הגבאים דרך ישראל, את התואר. ואז הולכים, כמו שהיא אמרה, עמוד עמוד, ורואים מי הם הגבאים האלה. מי נמצא בקבוצה באיגרת המסוימת? כן. שלמה זלמן. אבל שלמה זלמן, אם ככה, הוא לא קבוצה, הוא זכר. הוא צריך להיות גם זכר וגם חלק מקבוצה, כדי שאחר כך אני אדע... את צודקת. מי ש... אוקיי. אנחנו החלטנו שמי שמוזכר כחלק מקבוצה, ורק, או לא רק כחלק... כאשר בן אדם שמו מופיע בתוך מכתב קבוצתי, אנחנו מגדירים אותו קבוצה. כשהוא מופיע במכתב פרטי, אנחנו מגדירים אותו לפי המגדר שלו. כדי לאפשר מחקר, אם מעניין את מישהו על מה קורה מבחינת מכתבים לזכרים ולנקבות. הוא מופיע במכתב קבוצתי, אין כאן מכתב אישי אליו. אני רוצה לשאול עוד שאלה. כשכותבים מכתב יש את הנמענים אליהם פונים, ובגוף המכתב יש אנשים אחרים שמדברים עליהם. האם אנחנו מתייחסים אך ורק לנמענים, או שאנחנו גם באיזשהו מקום יש צורה לאנשים שבגוף המכתב מדברים עליהם? בשלב זה אנחנו לא עוסקים בגוף המכתב, מפני שהעבודה היא, אנחנו, כמו שאמרתי בהתחלה, אנחנו עובדים עם הכותרת. שזה רק נמענים. אם פעם בעתיד יהיה פענוח של כל האיגרות ואיתור השמות של האנשים שמוזכרים באיגרות, זה משהו אחר, זה לא בתוכנית הנוכחית שלנו. המטרה כרגע היא לאפשר לאנשים לחפש את כל המכתבים שנשלחו לוורשה בתקופה מסוימת. ואנחנו נודיע, הרי בדאטאבייס, או כשזה יוצג, יהיה ברור שפנקס 4 זה מהשנים X עד Y. אז מי שמתעניין במה שקורה בוורשה בשנים האלה, יחפש את פנקס 4 ויגדיר את וורשה. ואחר כך הוא יחליט אם הוא רוצה לדעת על שלמה זלמן, אם הוא רוצה לדעת על חיים דוידסון, אם הוא רוצה לדעת על כל הקבוצה שנקראת הגבאים הכלליים לארץ ישראל וכן הלאה. מי שישאל על שלמה זלמן ימצא שפה כמובן אנחנו לא רואים את זה, אבל ימצא שהוא קיבל כך וכך מכתבים במסגרת קבוצה וכך וכך מכתבים במסגרת היותו לבד. זאת ה... האם אנשים פרטיים פנו באופן ישיר לוועד? כן. אז זאת אומרת גם, גם, גם קיבלו תשובות ישירות אליהם ולא דרך אבות בתי הדין. זאת אומרת, אם הסבתא שלי פנתה ישירות לשם, אני אמורה למצוא אותה באינדקס. אם ענו לה. אם ענו לה. אם ענו את הדואר הנכנס. אם אתם זוכרים, נתתי לכם דוגמה של הרבנית יוטה ביילה. שלחו מכתב לרבנית יוטה ביילה, או לאשת הרב יוטה ביילה. מי שקיבל מכתב באופן אישי, וזאת בדיוק מטרת המיון הזה, מי שקיבל מכתב באופן אישי, אפשר יהיה לדעת, מפני שהוא קיבל את זה... למגדר שלו, ולא כחלק מקבוצה, וגם לא כחלק מארגון. אני מתארת לעצמי שנשים לא הופיעו הרבה בקבוצות ובארגונים, אני לא מכירה את הפרטים על בוריים, אבל יש לנו למשל מכתבים ליתומי הרב כך וכך, כשבפירוט מופיעים שמות היתומים, וכן הלאה. דדה, המספרים של העמודים, שלמה זלמן מופיע ב-32, 87, 98 וכן הלאה? כן, נכון, נכון. שלמה זלמן, שקיבל מכתב יחד עם הקבוצה, מופיע בעמודים. סליחה, אני מצביעה עם האצבע. מיד, רק שנייה. שלמה זלמן... או חיים, שלמה זלמן, שקיבל מכתב יחד עם הקבוצה, מופיע בעמודים האלה בלבד. עכשיו, תשימו לב מה קרה ב-167, בעמוד 167, כבר יש אפילו מנהיג אחר, וזה חיים דוידסון, שפתאום הוא הראש של הקבוצה, ולא שלמה זלמן, שהיה הראש של הקבוצה עד עמוד 149.
עכשיו, מנקודת מבט שלי כחוקרת גניאולוגיה, אם הוא היה במשפחה שלי, הייתי אומרת, מעניין, מה קרה בין התאריך של 149, עמוד 149, לתאריך של עמוד 167? הוא עזב את העיר, הוא מת ועכשיו יש לי טווח תאריכים למותו, זאת אומרת, אני לא יודעת, כן, אבל זאת הסיבה שאנחנו מפרקים את הקבוצות בצורה כזאת. ומפרקים ומפרטים גם את שינויי התפקידים. אוקיי? יש לי שתי שאלות. דבר ראשון, כן. את מזכירה פה עניין של תאריכים, ואני לא רואה טור של תאריך. והשאלה השנייה, נכון. אם יש שמות שמופיעים רק בלועזית, נניח, כן. אז פה הכל בעברית. נכון. הדוגמה לקוחה ממשהו שכתוב, אני מיד אענה לך גם על התאריך. הדוגמה לקוחה ממשהו שכתוב כולו בעברית, אם אני לא מאמינה ואני לא יודעת שאיגרת שכולה כתובה עברית תכיל בתוכה גם שמות באותיות לועזיות. אבל אם כן, את השם שבאותיות לועזיות אנחנו כותבים באותיות לועזיות. אם הפנקס כולו בלועזית, אנחנו עובדים. דוגמה, לא הבאנו דוגמאות, אבל יש הרבה. לגבי התאריך... את הבאת דוגמה של הברון רוטשילד, שהשם שלו הופיע... כן, הדוגמה של הברון רוטשילד הייתה יותר קוריוז, במובן זה שהוא לא חבר בקבוצה. אם מאיזושהי סיבה לא הצלחנו לפענח את שמו באותיות עבריות, וניגשנו לפנקס וראינו שבפנקס הוא כתוב באותיות לועזיות, אנחנו נכתוב אותו באמת באותיות לועזיות. כי הכתיב שמחייב אותנו הוא הכתיב מהפנקס, ואם הוא בלועזית, נעשה אותו בלועזית. עכשיו, לגבי השאלה על, התאריך, על התאריכים, היא מאוד נכונה, אבל לאקסל הזה שאנחנו בונים, יש מעטפת. במעטפת יהיה כתוב פנקס 4, מתאריך עד תאריך. יהיה לגמרי ברור שאם אתה... זאת אומרת, נניח שאתה רוצה לחפש מידע בשנים מסוימות. אתה לוקח, תיקח בעתיד לבוא, את הרשימות, יכול להיות שביד בן צבי זה אפילו מבחינת תאריכים כבר מסודר כיום, ואתה תראה שפנקס 4, ואני ממציאה לחלוטין, כן? פנקס 4 הוא 1850-1870. אז אתה לא תחפש בפנקס 4 אם מה שמעניין אותך זה 1820. אנחנו לא צריכים לכתוב את זה כי זה מוכל, סליחה, הדוגמה היא לא טוב, אמרתי לא נכון כי הפנקס הוא 8. אבל אתה תחפש בפנקס לפי השנים שלו. לא, איש לא מצפה מן המחפש לדעת את מספר הפנקס, והשנים מבחינתנו מוכלות במספר הפנקס, ולכן אנחנו לא נכתוב אותן. אבל לפי מה שאמרת, שאם יש מישהו שמוזכר בתוך הקבוצה הזאת עד תאריך מסוים ואחר כך לא, אז זה יהיה קשה להסיק עד איזה תאריך לא, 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 לשם. לא, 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 מפני ש... הדבר הזה מפנה אותך לאיגרת. ואם אתה זוכר, כל איגרת יש לה תאריך מדויק. זאת אומרת, כשאני אסתכל על האיגרת שבעמוד 149, זאת האיגרת, זאת תהיה האיגרת האחרונה, לצורך העניין כרגע, אני לא יודעת איפה עוד שלמה זלמן מוזכר. בעמוד 149 יש לי יום ותאריך מלא. אז אני כחוקרת שרואה את האיגרת, ואני מדברת על חקר משפחה כרגע, לא על מחקר היסטורי, אני יודעת שפה הוא עדיין היה בתפקיד. ואני גם יודעת שבמה שבא מיד אחר כך, שזה בעצם 154, אם אני מסתכלת על הדאטאבייס, הוא כבר לא. למה הוא לא? אני לא יודעת. אבל פה יש לי תאריך מדויק עם יום. יום וחוד, ממש תאריך. זאת אומרת, זה שתי, אלה שני תאריכים שונים לצורך העניין. התאריך של המחפש טווחי שנים מוכל במספר הפנקס, והתאריך הספציפי למי שרוצה לדעת באופן פרטי נמצא באיגרת. והאינדקס אומר לו, תשמע, אם אתה רוצה לדעת על שלמה זלמן, אז תחפש אותו בעמודים האלה והאלה. ושם אתה תראה את התאריכים שלו. אוקיי? איך ממוינים הפנקסים, אגב? איך? תאריכים?
איך ממוינים הפנקסים? כן, לפי תאריכים? כן, לפי תאריכים. לא לפי מקומות, לא לפי שמות אנשים, רק דואר יוצא רץ? כן, כן. והאינדקס הזה מאוד עוזר לנו, מפני שהם, הפקועם, כן הכינו, המיון של הפקועם הוא לפי מקומות. כמו שראינו, אתם רוצים לראות שוב את עמוד האינדקס? אוקיי. כן. כן להראות אותו שוב? הנה, זה עמוד אינדקס. הוא מתחיל, במקרה הזה הוא האות למד, ואנחנו לא רואים אותו עד תחתיתו, אבל אנחנו רואים כאן למד, נון, נעימכן, נעשי, נעבח, וכן הלאה, ואז אין כאן עוד ויש סמך. זה אינדקס, וכל האינדקסים ממוינים לפי מקומות. והנה הרבנית מרת שרה תחיה כנראה. אוקיי? אז זה אינדקס. אנחנו יודעים שהאינדקס מתייחס לפנקס שיש לו תאריכים. עמוד בפנקס נראה ככה. איגרת ראשונה נשלחה בתאריך מסוים לפריז, בתשרי. ותשימו לב, אני לא רואה כאן איזה יום זה בתשרי, אבל זה בתשרי, בשנה מסוימת, וגם זה, וזה בחטא תשרי, באותה שנה, זאת אומרת, זה כרונולוגי. כתבתי, תייקתי, כתבתי, תייקתי. בתור פקידה בפקורם. האם יש עוד שאלות על הנושא הזה? אוקיי. עכשיו, אנחנו נתקלים בטעויות אנוש שהזכרנו קודם. הפניה מובילה אותנו למכותבים שגויים. אנחנו כותבים בהערות אורחים, בפנקס מופיע, זה כמובן אם אנחנו בדקנו. אנחנו לא בודקים כל אחד. אבל אם נתקלנו, אם הלכנו לפענח, אם מאיזושהי סיבה הלכנו לפנקס, סליחה, אנחנו כותבים, בפנקס מופיע כך וכך. הפניות מובילות אותנו למבוי סתום. המכותבים לא מופיעים בפנקס. או מכותבים שגויים, היה לנו למשל, הייתה לנו דוגמה שראינו למעלה, שכתוב שהמכתב הוא לכל אל רוסיה, ובעצם זה לכל אל ספרדים. אז בהוראות, הערות אורחים, אנחנו כותבים בפנקס מופיע. אותו דבר אם יש בלבול בשמות המכותבים, כל הדברים האלה נכנסים כאן להערות אורחים. עכשיו, יש לנו אי אילו עזרים שהכנו לכם ואנחנו יכולים להשתמש בהם. שוב, בגלל צורת השיתוף אני לא יכולה לפתוח את רוב הדברים. אני יכולה לפתוח, אבל זה לא יהיה שותף וזה יעשה לנו בלגן. מה שכן הכנתי זה בעניין של מקומות. יש ל-Jewish Gen את ה-Communities Database. מי שלא מכיר אותו, זה כלי מצוין. ואנחנו נחפש פה את אותה לברדן שכבר פענחנו אותו, אבל נגיד שלא פענחנו אותה. Jewish Gen, ברגע שאנחנו מתחילים לעבוד, כיום הוא דורש הרשמה, זה חינם, מומלץ בחום. עכשיו, חיפוש ראשון אני עושה לפי מה שחשבתי. ברירת המחדל, הברירה שהם נותנים אוטומטית, זה חיפוש פונטי. אני צריכה להתחבר. הם מנדנדים. אין לי לברדן בחיפוש פונטי. אני חוזרת לחיפוש. אני יכולה כך לחזור ואני יכולה ב-another search. ואני אומרת, טוב, אז לא פונטי, נלך ל-sounds like. Sounds like זה תמיד רחב יותר, למי שלא יודע. תחפש לי משהו שנשמע כמו לברדן. וואלה. וקיבלנו את מה שעמוס אמר.
העיר בהולנד, וכשלוחצים עליה מקבלים מידע כמה, איפה היא בהולנד, לאיזה חלקים היא שייכת, כמה יהודים היו בה בתקופות מסוימות, ובגוגל מאפ אפילו את מקום העיר. וכשם שיש לנו, שוב, אנחנו נשלח לכם קישורים לכל רשימת העזרים הזאת, יש לנו על שלושת הקבצים שריבלין בנו, הוא ובנו, לפענוח האגרות, ואתם רואים שזה בסך הכל מתוף תף קוף פי וו לתף קוף פי תת. יש מוסף ראשי תיבות וקיצורים שיכול לעזור בפענוח שמות. למי שעובד בלועזית, אני לא חושבת שאני אוכל להראות לכם, אבל אני אנסה. האם אתם רואים את המסך שנפתח? כן. רק שזה לא הוא של... אני חושבת שזה לא זה שלחצתי עליו. אוקיי. אני חוזרת. אה, לא, זה אמורה להיות את תיקיית העזרים. אפילו לא הסתכלתי על מה אני פותחת. כן, זאת תיקיית העזרים שלנו. יש לנו שני מסמכים שמראים את הכתיב הגרמני העתיק ואיך מעבירים אותו לאותיות אנגליות. יש גם, ואת זה תורידו או לא תורידו לפי שיקול דעתכם. יש מפתחות מן הטרילוגיה של ריבלין. בואו נראה אם זה ייפתח. אוקיי, רשימת נמענים אם אנחנו צריכים, רשימת ערים. זה לא דוגמה טובה, הקובץ נמצא באשפה, זה יטופל. אבל זה העיקרון. וכל אלה ישלחו לכם. כן. עכשיו, אני לא סגרתי את המצגת. וואלה, סגרתי בטעות. סליחה. יש לנו עוד כמה הערות על הבטחת איכות. התהליך יהיה כזה שאחרי שאתם מקלידים, אתם מחזירים את החומר המוקלד שהוא לא יהיה, למי שעבד בעבר, לא מדובר בפנקס שלם, אלא בעמוד של אינדקס. וזה יעבור לבן אדם שיתקף את זה מול החומר הכתוב, יכניס הצעות אלטרנטיביות, הסברים, ואתם, זה יחזור אליכם ותטפלו בזה באמצעות עקוב אחר שינויים. תוכלו לקבל, תוכלו לדחות, תוכלו לנמק למה אתם דוחים. ומניסיוננו האפשרות לראות את מה שהקלדנו ובמקביל להצעה של מי שמתקף נותנת הזדמנות למידה שתקל על פענוח הטקסטים בהמשך. הכל דרך הדרייב? סליחה עודדה, הכל דרך הדרייב? לגמרי לא, אנחנו עובדים באקסל ואנחנו עובדים עם קבצים שנמצאים אצלנו. אז המשלוח הוא במייל רגיל? המשלוח הוא במייל רגיל, כן. המשלוח הוא בחזרה למי ששלח לכם, זה... אנחנו עובדים, אנחנו שלושתנו, זאת אומרת, גם דבורה, גם נחמיה, גם אני, עובדים עם הפקואם YBZ, אתם לרוב תראו אם קיבלתם את זה מנחמיה או קיבלתם ממני. נחמיה הוא הרכז של הפרויקט, וזה הוא שישלח את הקבצים ואת המסמכים, והוא שיעשה את המעקב. התפקיד שלי הוא בעיקר יהיה בתמיכה הטכנית, זאת אומרת, למשל, לעזור לכם להשמיש את האופציות של מעקב אחר שינויים, הדבר השני אני חושבת שאתם לא צריכים, אבל להשמיש את המעקב אחר שינויים, לחשוף את זה בגרסאות החדשות של אקסל,
אנחנו נשלח כמובן את הכישורים לאיפה שמייקרוסופט מדריכים איך עושים את זה, ומי שיכול לעשות את זה לבדו, בוודאי שמוזמן לעשות את זה, מי שצריך עזרה יקבל אותה. הם פשוט הסתירו את זה כי הם מעדיפים שאנשים יעבדו עם ה-OneDrive. אותנו העבודה, מה שנקרא co-authoring, בהקשר הזה, לא משרת אותנו. אנחנו צריכים לראות, כל אחד מאיתנו צריך לראות מה הוא כתב ומה ההצעה האלטרנטיבית שהציעו לו על דף אחד ולא בוורסיות שונות כמו שעובד ה-co-authoring. זאת אומרת, האינטראקציה, החזרת המסמכים, זו שאלה מאוד טובה, החזרת המסמכים היא לא דרך הדרייב, היא במייל. על זה דיברנו. חשוב מאוד לא לשנות את שמות הקבצים. וזהו, וכמו שאמרנו קודם, אל דאגה, מתאמנים, מצליחים ואפילו נהנים. ואנחנו לשירותכם, לשירות כולנו, כל הזמן. כן. ואנחנו גם נשלח, יש הקלטה של המצגת היום. אוי, אני שכחתי להקליט. אני חושבת שמשה הקליט. אני מקווה כי הוא הטיל את זה עליי. אבל את המצגת נוכל לשלוח. מה? יש איזה מקליט. מצוין. כתוב, כן. יופי. אתה מקליט. אני עצמך כי... יש לי שאלה נוספת, סליחה. איזשהו לוח זמנים משוער או איזשהו קצב שאני אדע אם אני איטי מדי או מהיר מדי או... אין לנו לוח זמנים, אני חושבת שזה משתנה, זה חלקית משתפר עם הזמן, זאת אומרת יש מצבים שאנשים, אני אפסיק את המצגת, אז יהיה לי יותר קל לראות את כולם. וגם את זה אני רוצה לסגור ו... את זה. אוקיי. זהו, אוקיי. לוחות זמנים הם מאוד לא מוגדרים מבחינתנו כרגע, כי יש learning curve מאוד גבוה לפעמים לחלק מהאנשים. זה משתנה מאותיות עבריות לאותיות לועזיות. כולנו עובדים בהתנדבות. אני יכולה להגיד לכם שבפרויקט מסוים שאני עבדתי בו מזמן, בשלב מסוים קיבלתי מכתב מרכז הפרויקט, עודדה כולם כבר הגישו ואנחנו מחכים רק לך. אז בסדר, אז שיניתי סדרי עדיפויות ושלחתי. אנחנו מאוד מבקשים שתפעלו ושתעבדו, או שאם אתם באמת לא יכולים, או תודיעו. אני יודעת, אם מישהו מקבל... קובץ שהוא לחלוטין לא מסתדר איתו. או לחילופין, מישהו יודע שפתאום נפל עליו משהו והוא לא יכול, אז תגידו לנו ונקצה את התוכן הזה לבן אדם אחר. עכשיו, היו קודם שאלות על הדגמות שכרגע אני אוכל לעשות אותן. אני זוכרת שהייתה בקשה לראות את הסימניות. אז אני אראה את זה. כמה אנחנו מקבלים? 50 עמודים כל אחד? לא, לא, לא. אתם מקבלים מיד. מיד... לילך. מיד אכין את ה... אוקיי. אני מיד אשתף איתכם את פנקס 5. דקה. אוקיי, האם אתם רואים אותו? כן. בסדר. זה פנקס 5, כפי שהוא לקוח מהמחשב שלי בתוכנת אדובי אקרובט. אני יכולה קודם כל להגדיל את התצוגה, זה נמצא למטה. שנייה. אוקיי. אני מניחה שאתם רואים כאן קצת חושך מהניהול שלי, אבל זה לא קריטי.
בפלוס, אנחנו מגדילים את התצוגה למימדים שיותר נוחים לנו. אפשר גם לשלוט בזה ידנית. זאת אומרת, אפשר ללכת ל-175 לצורך העניין, וכן הלאה. אוקיי? עכשיו, שימו לב, כאן אני אסלק את זה, שבשוליים יש לנו כאן את זה ואת זה. אני כרגע בכוונה פרסתי את הכל על מלוא המסך. ברגע שאני לוחצת כאן, יש לי סימניות. Bookmarks. אני לוחצת על זה, אני מקבלת את העמודים. עכשיו, פנקס 5 זה משהו שנדמה לי שלא הזכרתי, הוא פנקס, בחלק מהפנקסים המספור הוא של דפים. וכאשר כתוב באינדקס 51, הכוונה היא ל-51 ימין או 51 שמאל. אוקיי? לא מצאתם ב-51 א', אתם עוברים לא מצאתם ב-51 א', אתם לא יכולים לרוחב למשוך את זה, מפני שהסריקה לא הייתה רוחבית, הסריקה הייתה עמוד עמוד, אז אתם הולכים לב' ומוצאים שם את המשך המכתבים. אוקיי? אז שוב אני חוזרת, הסימניות עשויות להיות מוסתרות, פה יש לפעמים דברים שמפריעים לנו, תלוי כמובן בגודל המסך של כל אחד, ושוב, מי שמכיר את העבודה עם PDFים ויש לו את הכלים שלו, יעבוד עם מה שטוב לו, עם מה שהוא מכיר, אנחנו לא מבקשים שתעבדו בכלי מסוים. יש לנו ניסיון טוב כאן עם היכולת לעבוד עם האקרובט, להגדיל דברים. למצוא את הסימניות, זה הדבר הזה שגם אם מסתכלים, מפעילים קצת דמיון, זה נראה כמו סימניה בספר של פעם. ואז נגיד שאני צריכה לקפוץ לעמוד 59. אז אני לא מדפדפת אחד-אחד, אני הולכת ל-59 למטה, ונפתח לי עמוד 59, אתם יכולים אולי לראות, אני אסגור את זה כשאני כבר בעמוד, אתם רואים פה. אבל למה כתוב לך שאת בעמוד 17 מתוך 100? למה פה זה 59 ופה זה 17 מתוך 100? שאלה מצוינת, מפני שה-PDF ממספר בעצמו, והקובץ הוא קובץ של 50 דפי PDF. המספר של ה-PDF בכל מה שנוגע לפנקס לא מעניין אותנו. ולכן יש לנו את הסימניות. כאשר באינדקס כתוב עמוד 59, את ניגשת לפנקס שמתחיל בעמוד 51, מחפשת את הסימניה שפונה לעמוד 59, בדיוק בגלל זה זה כל כך חשוב לעבוד עם הסימניות. זהו, זה מה שלא הבנתי, כי אם יש לנו את המספרים ב-PDF, אז למה אנחנו צריכים סימניות? הבנתי עכשיו, כן. אוקיי. עכשיו זה ברור. אני רק אחזק את זה, מספר העמוד ב-PDF לחלוטין לא רלוונטי לנו כשמדובר בפנקס. אנחנו התמענו את מספר העמוד ב-PDF כשמדובר באינדקס. וזה לא מטריד אתכם לא לכאן ולא לשם, כי תקבלו עמודים בודדים, כמעט תמיד זה יהיה עמוד אחד מתוך אחד, אבל בתוך השם של הקובץ, אינדקס, במקרה הזה זה יהיה אינדקס 5, עמוד כך וכך של אינדקס 5, אותו תקבלו ועליו תעבדו, ואתם תכתבו את מספר העמוד ב-PDF. להדגים או ש... אני הייתי שמחה לראות את התהליך עצמו שאתם שולחים במייל, איך אנחנו בעצם מתחילים. איך אני, להראות לי... מה אני מקבלת במייל, איך אני מתרגמת את זה לכדי העבודה המעשית, לעשות דוגמה אחת, שתיים, לתת לנו לראות איך אנחנו מסתדרים עם זה, ו... מצוין. משם לשחות לבד. אוקיי, אנחנו יכולים לעבוד עכשיו בשתי דרכים. א', אני אגיד ככה, אתם מקבלים במייל שלושה קבצים. אתם תקבלו קובץ אקסל, כאשר אם מדובר בעבודה... לילך, אני לא יודעת אם את בקבוצה שכבר קיבלה... לא קיבלתי. קובץ דוגמה, את לא קיבלת. אוקיי. האנשים שהגיעו, נרשמו יותר מאוחר, עוד לא קיבלו את ה... לא את ההוראות ולא את האקסל, ויש אנשים שכבר קיבלו הוראות ואקסל. מה שתקבלו, אני פשוט אדגים
מתוך רשימת הקבצים שלי. זה אני מכינה כרגע, אני פותחת את קובץ ההקלדה, אני פותחת את... אני מיד אשתף אתכם בזה, אני רק מספרת לכם מה אני עושה. אני פותחת את... המסמך הזה כבר פתחתי אמנם קודם, ואני צריכה למצוא גם אינדקס כדי להדגים לכם. עוד דקה. אנחנו רוצים, מכיוון שמדובר בעמוד 5, עכשיו, אוקיי, השאלה שלך חידדה לי עוד משהו שחשוב להגיד, מיד אני אכין את השיתוף. אוקיי, רק רגע. זה אחד. זה שני. טוב. אתם תקבלו, בין אם את האקסל, תקבלו כצורפה. צורפה, צורפה, איך ש... צורפה. כן, אני יודעת שזה הנועה הנכונה. זה יגיע כמובן ריק, אוקיי? השם יופיע על הקובץ, זה לא יקרה תבנית הקלדה סופית, זה יהיה, במקרה הזה, אינדקס 5, עמוד 4 שלו. אוקיי? זה ברור? כן, אני מקבלת את ספר מספר 5, את עמוד מספר 4, את האינדקס שלו, ואותו אני צריכה לבדוק. נכון. עכשיו, את הפנקס, בגלל הטווח העצום של מספרי איגרות, את הפנקס אתם מורידים במלואו. אתם תקבלו קישור לתיקייה, שבה נמצאים כל קבצי הפנקס. ותורידו את כולם אליכם למחשב, כדי שיהיה לכם נוח לעבוד. זאת אומרת, אני לא שיתפתי את הדבר הזה בגוגל דרייב, אבל בעיקרון אתם תקבלו קישור לאזור, לתיקייה שנקראת פנקס כך וכך בגוגל דרייב. אוקיי, אז הורדתי את ספר מספר 5, אני הולכת לשורה הראשונה באינדקס, כתוב לונדון, לונדון. מתחיל המספר. קרוב לוודאי שלא זה מה שיהיה כתוב, בואי נראה איזה... לא משנה. אוקיי, אני הורדתי כרגע את עמוד, אפילו בשלוש. א', אמסטרדם. אמסטרדם. כן. כי השני הראשונים הם, מבחינת ה-PDF הם... אז העבודה שלי היא ללכת עכשיו לעמוד 9 ולוודא שמה שכתוב למעלה זה מה שכתוב כאן? לא בהכרח, במובן זה שמה שכתוב פה, אם אנחנו יכולים לפענח את זה, ובואו נראה, אני אגדיל את זה ל-200. אוקיי. כתוב לנו שבאמסטרדם יש מורנו הרב... שלמה אבן שדר דרוש בקהילת קודש ספרדית ב-A. כן. פה. בפועל, זה אדם אחד. כן. אז את כותבת את פרטיו, ואת לא צריכה לגשת לפנקס בשביל הפרטים שלו, אם את יכולה לקרוא את זה בבירור. רגע, אבל את זה אתם כבר עשיתם, לא? זה היה הפרויקט הראשון שלכם, לעשות את האינדקס, להעביר אותו לאקסל. ניסינו, ואז ראינו, עשינו רק פיילוט. זה בדיוק העניין של הפיילוט. ניסינו, ראינו ש... כן, יש לנו אינדקס שבו כתוב הגבאי הכללי דארץ או הגבאים הכלליים דארץ ישראל, אבל אי אפשר לעבוד עם זה. ואז שינינו את מבנה התבנית שעובדים איתה. כשאת תגיעי לסמרספורט, את תלכי לעמוד 38 ותראי מי החברים בקבוצה ותכניסי אותם לפי ההוראות,
ואחר כך לעמוד 105, ואחר כך לעמוד 108. לא, אבל מבחינת הדרך העבודה שאתם מצפים ממני, זאת אומרת, אני באינדקס, אני מקלידה, אם אני מבינה היטב כל מה שכתוב בשורה הראשונה, אני מעבירה את זה כלשונו לתוך האקסל, כן? אני לא מחויבת לעשות עבודה של ללכת לעמוד 9 ולבדוק שאכן זה מה שכתוב שם? לא מחויבת. יש מספיק עבודה שבה את כן מחויבת. זאת אומרת... מתי אני כן עושה את זה? כאן, בשורה השנייה. פה יש לך שם של בן אדם. אז פה אני הולכת בארנהיים, לגבי, whatever. אם אני לא מצליחה למצוא אותו, אז אני הולכת ל-1396, ואז אני מנסה לאתר את השם המלא. מה זאת אומרת אם את לא מצליחה למצוא אותו? לא, אם אני לא מצליחה להבין מי זה הגבי דאל משהו. ברגע שכתוב הגבי דארץ ישראל, וזה לא שם של אדם, זה לא שם פרטי, זה לא זהות ספציפית, את הולכת לפנקס. כי זה בעל תפקיד, ואת רוצה גם לדעת מי הוא. ואת רוצה לדעת אם בעמוד 13 ובעמוד 96 זה אותו אדם. אז רק שזה לא ברור מי הנמען במפורש, רק אז נגשת לעמודים, אתם אומרים. רק שאין את השם שלו. רק שאין את השם. זה הדבר היחידי, זאת העבודה. או כשאת מתקשה בהבנת הכתוב, אני מבינה שלך זה לא כל כך יקרה, אבל יש מצב... לא, אני... זה שאני יכולה לקרוא, זה לא מה שאני מבינה מה אני קוראת, כן? אני כן לא, אשלח לא, להגיע. יש מצבים שהרבה, יש אנשים שהרבה יותר קשה להם לפענח. מי שמתקשה בפענוח השם, מומלץ שיעזר, יש גם פנקסים עם כתב יותר קשה, מומלץ להיעזר באיגרת. אבל אם יש שם, ואתם חושבים שהבנתם אותו, תקלידו אותו. זה ייבדק, בשביל זה יש מתקף. זה ייבדק מול הפנקס, מול האינדקס, ואם יהיו חילוקי דעות, זה ייבדק גם מול הפנקס. מקום שבו חובה לגשת לפנקס, זה כל מקום שאי אפשר לזהות מי האדם. הגבאי דארץ ישראל פה, איש לא יודע מי. אותו דבר עם הגבאי הכללי דארץ ישראל באמרספורד, וגם אנחנו לא יודעים מי זה... הגדול אב בית הדין של אלטונה בתקופה הזאת, והוא קיבל שני מכתבים. לעומת זאת, פה יש לנו מישהו בשם אלכסנדר או אליעזר, לא אלכסנדר, לישר, לא יודעת מה זה. או, דבר ששכחנו להגיד והוא חשוב, כתוב אמנם בהוראות, אתם רואים פה את הביס? כן. ביס פירושו, בעמוד זה יש התייחסות נוספת. זה לא גרמנית של עד, זה ביס שמוכר למי שהולך לקונצרטים באירופה, זה הביס של עוד, אני חושבת שאולי בהולנדית משמעותו, עוד. בעמוד 45, האדם הזה מוזכר פעמיים. כשכתוב, אני לא זוכרת, בהוראות כתבנו במפורש מה עושים כשכתוב ביס, נדמה לי כותבים פעמיים את ה... מספר. אבל זה גם, זה שם שאפשר לדעת מי הוא. פה יש לנו שוב גבאי שמאלט באיירלנד, אנחנו לא יודעים מי הוא. זה כבוד הרב מרט משהו קופל, אנחנו כותבים את שמו כשפענחנו אותו. פה זה הקצין כנראה, קויפמן וכן הלאה. אוקיי? אנחנו נעצרנו במהלך העבודה שלנו בדיוק כשהבנו כמה גבאים וגדאים וכדומה, יש לנו שאין להם זהות. ושאז החיפוש היה מותיר אותנו, זאת אומרת, העבודה שלנו הייתה מאוד מיותרת. עכשיו יש לנו פה דוגמה מצוינת. דוגמה לשם שכתוב באנגלית יש פה בדיוק, בלועזית. נכון, לאופולד קרניגס משהו. אז אני כותב את השם שלו ככה בלועזית. נכון, חד משמעית. זה נראה כמו קניגסבורג. או שבהתחלה זה קצת קשה להבין ולפענח את השמות אחרי כמה שעות מקסימום. הולך יחסית בקלות. טוב, פה בדיוק הייתה לי דוגמה. אתם רואים את הסמן שלי? כן. אז יש לנו כאן באלכסנדריה. לפני כן, סליחה, יש לנו באויריך,
כנראה. אוירך, כן. לא, לדעתי זה מאורית. לא, לא, את מהם כיצאת באלף. אנחנו באות אלף. במקרה הזה אין כאן מקום לדעה, האות בית מתחילה כאן. אנחנו באות אלף, ויש לנו כאן באוירך את הגבאי דארץ ישראל, איש לא יודע מי הוא. לעומת זאת, באלכסנדריה יש לנו הגבאי לוריה. אז את הגבאי הזה אנחנו חייבים לחפש, ואת לוריה אנחנו לא חייבים לחפש. כן. לוריה, אנחנו יודעים מי הוא. אוקיי? כן, זה יותר הגיוני ממה שעשינו בעבר. נכון, אנחנו פשוט ראינו שהמספרים שהיו בלתי נסבלים לחלוטין, זה היה... כי באמת לא ניגשנו לפנקסים בפיילוט, וכשהסתכלנו על התוצאות, אמרנו זה לא ייתכן, זה לא מוביל לשום דבר. הדוגמה שהראיתי בהתחלה עם השמות שלקחנו מהפנקסים, זה היה מהניתוח, זה לא היה מהפיילוט עצמו. בעקבות הפיילוט הלכנו לראות מה קורה, ואז ראינו כמה לא סביר המערך הקודם. אבל זה לא פותר אתכם מהבעיה, שאם עכשיו אני, מאוד קל לי להבין שזה הגבאי לוריה, שאכן הוא נמצא בעמוד 100. אז תבדקי בעמוד 100. זאת השאלה, אם אתם רוצים שנבדוק אחד-אחד, אם זה קיים או לא. לילך, לילך, הסיבה שאנחנו לא אומרים לבדוק כרגע אחד-אחד, היא שהעומס הוא מאוד מאוד גדול, המשימה היא מאוד גדולה, אנחנו משאירים את זה לשלב ב'. את מתייחסת לזה בצדק כבקרה על אינדקס. אנחנו את הבקרה שלנו מגבילים, פשוט בגלל הנסיבות. לא כי זה לא הדבר הנכון לעשות. ואם נחמיה היה כאן, הוא היה מרים את מה שאת אומרת בשתי ידיים. מי שרוצה לבדוק אחד-אחד, יבורך. אבל זה מאוד יעכב את העבודה. ויכול להיות שאנחנו נעשה את זה בשלב ב', כשיהיו לנו כבר אינדקס. שלב ב' זה אחרי תיקוף כמובן. כשהתיקוף מוודא שלוריה הכתוב כאן הוא, והכתוב באקסל, זה כתוב נכון ומדויק. ובהמשך ניקוי של האינדקס בהחלט יכול להיות שנעשה, אבל אנחנו מתחילים קצת יותר מצומצם. יש כאן משהו שנראה כמו השין ג' וזה לא. איפה? טוב, שאלה אם אתם רוצים לעשות ניסיונות ולפני זה לעשות הפסקה? אם יש לכם... רגע. עשויות. יש אנשים שלא קיבלו דוגמה של האקסל. כן. אז האפשרות היא כזאת. יש אפשרות שנצא להפסקה, ואני אשלח לכל המכותבים מפקוע מי בי זד גיליון אקסל והוראות מעודכנות. לא, אני לא רוצה... נעשה את זה אחרת. ננסה לעשות את זה ביחד כקבוצה כאן. יש, אני רואה ארבעה הערות בצ'אט. לדעתי זה די ברור, וזה יצריך בהתחלה עבודה איטית, וזה יראה מאוד על הערכים הראשונים, ובהמשך זה ירוץ מאוד. אני לא מבינה את ה... אריה, אני רואה שכתבת הגבאי לוריה, יכול להיות שבפנקס שהשם מלא יותר, שהשם מלא יותר בפנקס, אני רואה עכשיו. בצ'אט, כן, זה נכון. תראו, כל מה שאני יכולה להגיד, אנחנו נשאיר את זה לשיקול דעתכם, ומי שרוצה לבדוק בפנקס, יבורך. אין כאן שום איסור. אנחנו יודעים ש... פשוט זה המון עבודה. נכון שהפנקסים היום יהיו יותר נגישים לכולם, וסליחה, אתם פשוט במסך השני שלי, אז אני כל הזמן מדברת הצידה.
הפנקסים יהיו נגישים לכולם. תבורכו, ככל שתרחיבו ותטייבו, זה יהיה יותר טוב. זה מבחינתנו ההכרח, זה באמת בכל המקומות שהשמות לחלוטין לא ברורים. כל המקומות שמוגדרות קבוצות, מוגדרים בעלי תפקידים, שעם זה כמובן אין לנו מספיק אינפורמציה. אוקיי, איזה כמות אנחנו צריכים לעשות כדי שאתם תראו שאנחנו עובדים נכון? אין לי תשובה מדויקת. אני יודעת שהשאלה שלך באה מזה שהתחלנו ממאה. עכשיו, צורת העבודה כרגע היא שונה, כי אנחנו שולחים עמוד אינדקס יחיד. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על עמוד האינדקס הזה, ואין, כמו שאמרנו, אין מספרי שורות, אתם רואים, נכון? כן. אין מספרי שורות. אנחנו נשלח לכם, מי שיקבל את עמוד 3, או מי שיעבוד עם פנקס 5, יתחיל מעמוד 3, יסיים את עמוד 3, ויחזיר את זה לנחמיה, או לפקועי מואבי זד. זאת אומרת, לנחמיה עד פקועי מואבי זד, ואז נראה איך זה הולך, ואז מי שיעבוד, יקבל את העמוד הבא, ויחזיר אותו. והתהליך, אנחנו פיצלנו את זה לעמודים בודדים, ותקבלו במקביל, דרך אגב, גיליון אקסל חדש לעבוד עליו. אנחנו עשינו את זה משתי סיבות. א', כדי להפשיר העברה יחסית מהירה של הדפים הבודדים למתקפים, ואז נוכל לחזור אליכם מוקדם יחסית באינפורמציה עדכנית. בית גם כדי למנוע קטסטרופות, שמישהו שעובד על כמה וכמה וכמה עמודי אינדקס מאבד את כל החומר וצריך לעשות את הכל מחדש. אז מהסיבות האלה, המינימום יהיה דף שנראה כמו הדף הזה, עמוד אינדקס שנראה כמו העמוד הזה. יש מקומות, כמו שמצוין, וכאן שוב, אני לא מכירה מספיק אישית את האינדקסים, נחמיה שוחה בהם, יש אינדקסים שכל עמוד בפנקס קיבל אות. ואז אנחנו לא נמצא א' ב' באותו דף, אלא נמצא א', נניח, אם נסתכל על זה, תחשבו שאת הדף היחיד הזה פרקו ל... עמוד א', עמוד ב', עמוד ג', ובעצם אנחנו מגיעים לו', אוקיי? אז אתם אולי תקבלו שישה ז' ח', אפילו התחלה של ט'. אז אולי תקבלו שישה דפים שבכל אחד מהם יש מעט מאוד, נדיר שיש כל כך מעט מחברון, אבל כנראה שזאת השנה, ותמלאו לתוך גיליון אקסל אחד, ואז כן תשנו את מספרי העמודים. ותחזירו את הגיליון ותקבלו עוד עמוד יחיד או חבילה, תלוי בפנקס, אבל לא יותר מכמות שהיא בערך דף כזה. לפעמים, אם יש רק טור אחד, אז, וגם זה משהו שלא אמרנו, כתוב אמנם בהוראות, כאשר יש שני טורים באינדקס, המספר הרץ ממשיך. זאת אומרת, מה שהסתיים למטה, ואנחנו עובדים לאורך, כי ככה הולך הסידור האלפבטי, אנחנו ממשיכים את המספרים הרצים ברצף בטור השני. מספר אחד של המספר הרץ הוא תמיד הרשומה הראשונה בעמוד. ברור. אוקיי? ג'אני. יפה, עניתי לך? כן. אוקיי. כן. את זה אני עשיתי בפעם הקודמת, אבל את האינדקס. את האינדקס הזה? כן. יכול להיות. אז עכשיו את תקבלי אותו שוב, כי אנחנו על בסיס תיאורטי לגמרי מניחים שאת זוכרת את כתב היד, ויהיה לך יותר קל. עוד שאלות? מקודם, בקשר לדוגמה של ורשה, זה לא צריך להיות ורשבה?
היוד, את אמרת ורשביה, כן. אני חושבת שזה צריך להיות ורשבה. יכול להיות שאני טעיתי, או יכול להיות שמי ש... אני, כן. זה מסוג הדברים שאנחנו נצטרך לבדוק, ואם צריך נתקן. ואם זה לא אחיד, בשלב ראשון זה יישאר לא אחיד. כי שוב, כמו שאמרתי, וכמו שחלקנו יודעים מחקר המשפחה, מאוד לא הקפידו על שמות. בדוגמה שנתתי אז של הקבוצה, אם ראיתם, אז נדמה לי דוידזון קיבל שניים או שלושה איותים שונים באגרות שונות. אוקיי? בעיקר אני רואה שזה לגבאים די ארץ ישראל. הרבה התכתבות הייתה איתם. כן. הרבה התכתבות הייתה איתם על החלוקה שלהם, זה לא רק. אז בכל קהילה היה גבאי שהיה אחראי על ענייני ארץ ישראל, ואליו הייתה התכתבות בעיקר? על בעיקר אין לי תשובה. הייתה התכתבות, סביר שהיו יותר. יש דרך אגב, בפתיח של אחד מהאינדקסים, זה סתם הערת אגב, הערה על זה שהשליח לקושטה יוצא בימים אלה ואלה של החודש, והשליח מווינה יוצא וחוזר בימים אלה ואלה של החודש. הם היו מאוד מאוד מסודרים בדברים האלה. הנושא המהותי היה חלוקת כספים. זה כספי חלוקה. אלה כספי החלוקה. לא, זה לא, זה חלוקה? כן, כן, כן. אלה הכספים שמיועדים לחלוקה, כן. 100%. כן. והגבאים הם אלה שקיבלו את הכספים מאמסטרדם וחילקו אותם בקהילות שהם היו אחראים עליהם. כן. היה שם טבריה, הגבאי של טבריה וכולי. אז אתם תמצאו הרבה מהערים והכפרים בארץ, בפנקסים. עכשיו, יש לי שאלה, אם יש מישהו שרוצה במיוחד לעבוד על פנקס בלועזית ולא בעברית. לי יש קצת ניסיון עם קריאת כתבי יד בשפות שונות, הולנדית גם, אז, או גרמנית גם, אז אם זה עוזר, אז אני יכול לנסות. אוקיי. מאוד עוזר. אז אנחנו בינתיים שניים. למרות שזה כמובן מרגש לראות את כל העברית הזאת. כן. כן, גם את הדמויות וגם את השפות, וזה מאוד, מאוד מרגש. הנה, יש לנו כאן הברון פון הירש, שהוא בטח רוטשילד. לא. לא, לא, הירש הוא בנפרד. ברון הירש. הירש הוא הירש. כן, והוא פון. כן. אפשר לבקש העדפות לתקופות מסוימות? למה לא? במטרה לנסות לאתר את המשפחה שלי? כן. תגידי את השנים, ואנחנו... תגידי, אני רושמת. אני אשמח לקבל ל-850, עד 1870, זה או עד 1880, זה יהיה נהדר. יש העדפה יותר להתחלה או לסוף, אם יש פנקס שהוא, זאת אומרת... זה הסבא והבת שלו, אז מישהו מהם יופיע מתישהו. אוקיי. טוב. עוד משהו? לא יופיעו, אז כשתעבדי עשי טוב לעוד מישהו. לא, לא, א', אני איתרתי אותם כבר באלה שתורגמו, בתיאטוקים, הם כן, היו כמה מכתבים שהם עסקו בהם, כי הם היו גרי צד בארץ. אז קיוויתי, אני מאוד קיוויתי שאנחנו נעשים את התיאטוקים ולא רק את האינדקסים. את מוזמנת. זה פרויקט ענק. זה פרויקט ענק. זה פרויקט ענק ומאוד מעניין. בעצם אתם אמורים לא לקרוא את המכתבים, אלא לראות את המכותבים, אבל אני בטוחה שפה ושם אנחנו כולנו גולשים למכתבים גם. ולא נעמוד בפיתוי. כן. בטח. אוקיי. יש כל מיני הערות בצ'אט.
אפשר לענות. כן, כן. האחרונה דווקא היא אחת שעוד לא ענינו עליה. הוא נעלם לי. הזום של אורנה התנתק כשדיברנו על הסימניות, האם אפשר תמצית של מה שהצבר? אורנה חזרה או שהיא עדיין מנותקת? היא חזרה. אז אני אנסה, הנה יש לי את זה פה, רואים? רואים את השינוי שעשיתי? כן. אוקיי, אז זה פנקס. את הפנקס אפשר להגדיל את התצוגה שלו. זה עמוד 51, העמוד הראשון של הפנקס הזה. כרגע, כדי שיהיה לי נוח לעבוד, אני מרחיבה לחלוטין את השוליים שלו. אם אני צריכה לקפוץ לעמוד אחר בפנקס שמוזכר באינדקס, אני לוחצת כאן על המשולש הקטן, זה כאמור שאני עובדת באקרובט, ויש לי כאן דבר שאפילו מזכיר סימניה אם קצת מסתכלים עליו, וכשאני לוחצת על זה אני מקבלת רשימת דפים שמחולקים בעצם לתתי חלקים, במקרה הזה הפנקס עצמו בנוי דפים דפים, אז יש לי את 51 א' ואת 51 ב', ונניח שבפנקס יש לי סיבה בעקבות הפנקס לחפש בעמוד 76. אז אני ניגשת ל-76, לוחצת עליו ומתחילה לחפש. זה לעיר הקודש צפת, כאן. אבל בעצם באינדקס אני לא התעסקתי עם צפת, אני התעסקתי עם... מה התעסקתי באינדקס? תראו איזה סיפור ארוך, רק לצפת, את מבינה? תיעתוק של המכתבים לילך. אוקיי, פה יש לי כנראה רק את צפת, אם לא פספסתי. אז אני עוברת לבית, שזה העמוד שנמצא שם בצד. הוא עדיין 76. ועדיין יש פה סיפור ארוך וכתב יד שהשתנה. לא כתב לו מאומה מזה, כי כך, יש כאן... כל הימים. לחבותו ולחבותו בכתב הרי. גם מה שמחלקים, כל מה שמקבלים ואינם מסלקים שום חוב, ומניחים חובות לפרוע מהם ריבית מרובה כל שנה. בקיצור, התבנו אותנו. טוב, זה במקרה לקחתי דוגמה של סיפור ארוך שככל הנראה כולו צפת, אבל בשורה התחתונה הסימניה לוקחת אותי לעמוד שמוזכר באינדקס או לדף שמוזכר באינדקס, ואם אני לא מוצאת את זה באלף אני מחפשת בבית. זה סיפור הסימניות. יכול להיות שלקחתי פנקס עמוס מכתבים משום מה, אבל זה העיקרון. יש עוד שאלה. יש עוד שאלה של אריה. כן. שהוא אמר שהוא הבין שכותבים את שם העיר בדיוק כפי שכתוב באינדקס ובפנקסים. אם כתוב ורשה עם וו א', ואם כתוב ורשביה עם י' א', צריך או לא לאחד את השמות? אני חושבת... את השמות אנחנו כותבים כמו שבאינדקס. שמות אנשים אנחנו חד משמעית לוקחים מן הפנקס. העניין הוא שאנחנו לא יכולים לשחק עם שם העיר כפי שהוא מופיע באינדקס. זאת אומרת, אנחנו... את שם העיר נעתיק מהאינדקס כפי שהוא מופיע באינדקס, מפני שאין לנו שום דרך נוחה להגיד פה כתוב ורשה ופה כתוב ורשביה ובאיגרת הזאת כתבו אחרת. האיחוד אם יהיה בצורך, זאת אומרת השכלול לצורך החיפוש נוסח מה שראינו בג'ויש ג'ן, זה גם יעשה בשלב מאוחר יותר. זאת אומרת שההנחיה היא לכתוב את שם העיר כפי שהוא מופיע באינדקס,
אלא אם כן לחלוטין לא הבנתם באיזו עיר מדובר. זאת אומרת, אם הכיתוב של העיר, כמו שהדגמתי שם עם הלברדן, היה כל כך לא ברור, אז אנחנו הולכים לחפש בפנקסים כדי להבין באיזו עיר מדובר. עכשיו, אם אנחנו כותבים, הדוגמה שנתנו לכם בהוראות, שיוהניסברג מופיעה עם יוד א', נון נון, יוד סמך, בית עין ריש ג', אז כן, אפשר בהחלט בהוראות אורחים לכתוב יוהניסבורג. אותו דבר עם ארם צובה, שבאינדקס תהיה ארם צובה, ואנחנו נכתוב ארם צובה, בהערות האורחים נכתוב חלב. קושטה נכתוב בהערות אורחים איסטנבול, וכן הלאה. אבל אנחנו לא נשחק עם שמות הערים שמופיעים באינדקס. וכאן בדיוק דוגמה שזה לעיר הקודש ירושלים, ובעמוד הקודם יש שארית, גם לעיר הקודש ירושלים. כמו שראיתי לא טוב. זה מעניין. אוקיי. העמוד הראשון בפנקס הוא הימני יותר. זה לעיר, ב-79 יש לנו את לעיר הקודש ירושלים. פה אנחנו שוב רואים את הפס שמפריד בין אגרות. ואתם רואים שבעמוד הזה אין את המספר, כי הפנקס הזה עובד על דפים. זה 78 וזה ההמשך שלו. פה יש 78 ופה יש כלום, ואז 79 יש מספר, וב-79 ב' לא כלום. וכן הלאה. זה כשמדובר בדפים לעומת עמודים. יש פנקסים שיש בהם עמודים ולא סימניות עם א' ב'. הם עשו בעצם תעתיק שכל המכתבים שהם שלחו, זאת אומרת, זה הקופי? לדעתי זה הקופי, לדעתי תמיד, זה התקרה. תמיד. אני מצאתי, סליחה ברון? לא, אני אומרת תמיד. כן. גם יש בגנזך המדינה, נגיד מהקונסוליה של אנגליה, פנקסים כן. כאלה מלאים תעתיקים של מכתבים שהם כתבו. ואני מצאתי... ככה עשו את זה. ועל הקשר עם זה, עם הארכיון באמסטרדם, ששם הגיעו המכתבים שנכנסו אליהם, אף פעם לא עשיתם איזושהי הצלבה בין הדברים? הם לא נתנו לכם למשל גישה? א', יש גישה ציבורית, יש גישה ציבורית לזה? יש גישה ציבורית לזה. דבורה יודעת את הכתובת של ה... עם חיפוש והכל וזה, אני אשמח לקבל. כן, אני אשלח... אני אשלח לפקואם... את ה... בסדר, את הקישור. את הקישור. זה יהיה נהדר, תודה. זה יהיה לכולכם נהדר לראות, כי רוב המכתבים שם הם באמת מהארץ ובעברית. עודדה? דקה. החיסרון הוא שזה לא אותה תקופה. בדיוק. מה זאת אומרת? המכתבים הנכנסים הם מתקופה יותר מאוחרת. אין לנו את ההתקופות. באמת. אין להם את הכל? לא, זה לא התאמה. להם יש יוצאים, נניח, מ-1870, ולנו יש, סליחה, להם יש נכנסים, נניח, אני מדגישה נניח, מ-1870, ולנו יש יוצאים, נניח, מ-1820 עד 1860. יש פער במסמכים שנשמרו מבחינה היסטורית. כן, ריקי. אני לא כל כך הבנתי באקסל, מה זה שמירה ידנית? יש שם פשוט, איזה גרסת אופיס יש לך? אני לא יודעת, ישראל, איזה גרסה יש לנו? עשר. בעשר כנראה ייתכן שלא תקבלי את ההודעה הזאת, זו הודעה שמופיעה... אחת מהשתיים, או במערכות, באופיס 2010, יכול להיות שזה לא יגיע.
העניין הוא כזה, מייקרוסופט נותנים אפשרות לעבוד במה שנקרא OneDrive עם גרסאות האופיס החדשות. ובתנאים מסוימים מופיעה כאן ההודעה ששמירה אוטומטית מבוטלת. וזה בגלל המאפיינים שאנחנו נותנים לקובץ שמאפשר מעקב אחר שינויים. זה עניין טכני מבחינתנו. המשמעות היא שכולם יצטרכו לשמור את העבודה שלהם, בין אם זה במהלך העבודה, בין אם זה אחרי העבודה. שלום לוי. מי שהתרגל לשמירה אוטומטית שקיימת כאשר עובדים ב-OneDrive, יצטרך לזכור גרסא דינקותא ולשמור ידנית. ואם זה לא ברור, אז אני אסביר יותר מפורט גם אישית אם צריך, אין עם זה שום בעיה מבחינתי. אבל ההודעה הזאת מופיעה כי אנחנו הגדרנו, אם אתם רוצים, מי שמתעניין לדעת, אתם רואים מה קורה, בשלב מסוים תפתחו את המסמך ומייקרוסופט יגיד לכם, מה, אתם עובדים עם שיתוף, זה לא טוב, תבטלו את זה. אל תעיזו לבטל את זה. אנחנו צריכים את השיתוף כדי לעשות מעקב אחר שינויים. אנחנו נגיד כאן לא עכשיו. אני נכנס... אבל אנחנו מקבלים אותו הרי אקסל ריק. אז איזה שינויים יש לכם לבדוק? יהיו. אנחנו צריכים להגדיר... לא, אחרי שנקבל פידבק מכם, אחרי ה... תקשיבי. אם אני לא אגדיר מראש את הגיליון, טכנית, כגיליון שמאפשר שיתוף מהסוג הישן, אני לא אוכל לעקוב אחר שינויים בשום שלב. זה עניין טכני של מייקרוסופט. לא, אבל איזה שינויים? אני אחרי שאני עושה את האקסל, אני מקבלת אותו ריק. אני ממלאה בו את כל הפרטים, גומרת את הדף. שולחת אליכם, בודק הנה, אני אדגים לך, אוקיי? אני עכשיו הסתכלתי, ואני אומרת... זה נמצא בדרום הולנד. לא, אני כתבתי בצפון הולנד, וזה שבודק את בקרת האיכות אומר את זה בדרום הולנד. כן. אני הוספתי שזה... רגע מוגבלת, בודדה. סליחה? מה אמרת? אני חושב שאת מוגבלת כי זה... אני אומר שאני חושב שאת מוגבלת, שמירה אוטומטית מבוטלת, או תרואה למעלה שם, חוברת עבודה הזו מתחילה. על זה אנחנו מדברים. אנחנו לא יכולים לעשות שמירה אוטומטית. הבנתי. עכשיו, אני שיניתי. ועכשיו אני אגיד, ואתם רואים שהעקוב אחר שינויים כאן, שהוגדר, הוכנס לאקסל שלי, הוא נקרא עקוב אחר שינויים מדור קודם. לא להיבהל, זה מה שאנחנו צריכים. ואני אומרת לו, אוקיי, תסמן לי את השינויים. ותסמן לי את כל השינויים שיש במסמך הזה. והדבר הראשון שהוא יגיד לי, אני צריך, הוא לא אומר לי שהוא צריך לשמור. לא נראה. סימון שינויים. כל. סמן שינויים על המסך. זה כמו בוורד, על ההערות. בדיוק כמו בוורד, זה רק בוורד אותו דבר. קצת אחרת. אז רק אתם אומרים לנו, אל תבטלו את הדבר הזה כדי שנוכל אנחנו לראות מה... כולנו רוצים לראות את זה, גם אתם וגם אנחנו. לוי, אם אתה אומר שזה לא יאפשר לי לעשות את זה בגלל שאני על ה-OneDrive, אולי אתה צודק. אני כרגע שומרת אותו, שמירה סתמית, ואני אומרת... את אומרת שאת השמירה האוטומטית מבוטלת צריך להשאיר ככה, זה מה שאת אומרת. אין ברירה. זה הודעה ואין מה לעשות עם זה. הוא לא מאפשר את השמירה האוטומטית בגלל שביקשתי שיתוף חוברת עבודה מהדור הישן. אני לא עושה co-authoring, אני עובדת אחרת. יש לי כאן חוברת עבודה עם שיתוף מהדור הישן. כתוב כאן שזה אפילו חוברת עבודה משותפת מהדור הישן. יכול להיות שזה לא מראה את השינוי כי שניהם שלי. בואו נעשה עוד ניסיון. הכל וכולם, ואני רוצה... הנה, אתם רואים את הקטנצ'יק הזה כאן?
כן. זה מה שאני מקבלת כשאני עושה עקוב אחר שינויים. זאת אומרת, כל, עכשיו אני לא שם, אבל כל ריבוע, כל תא שבו מישהו מכניס שינוי, מקבל את המשולש הזה, ואז אנחנו ניגשים אליו על מנת לראות את השינוי. והוא מספר לנו ששונה כאן, בתא הזה שהוא M2, מעיר הנמצאת בצפון הולנד, לעיר הנמצאת בפריזלנד, הוא הופך את העברית האנגלית, כן. אבל כך אנחנו עובדים. עכשיו, אני כאן נכנסת, ואני עושה קבל דחי שינויים, ואז הוא מקפיץ אותי מכל תא לכל תא. ואני יכולה להגיד, בואו נגיד שאני דוחה את זה. ואני מסבירה, לא כך כותבים, או משהו כזה, אוקיי? האמת היא שעדיף לא לדחות, לפי מה שאני רואה עכשיו, אנחנו נשחזר את הכל, את ההוראות בהמשך, אני עושה ביטול, ביטול. לא נותן לי. אין לי כרגע שינויים, בואו נקשקש איזה משהו אחר. הקיסר, אוקיי? ואני צריכה לשמור את זה, אתם תקבלו את זה כמובן שמור, זה לא העניין. סמן שינויים. אז יש לי אותו כאן מסומן בצורה מאוד ברורה שהכנסתי שינוי. ואם אני רוצה לטפל בקבל דחה, אני מציעה, אנחנו גם נכתוב את זה בהוראות, אנחנו, אם אנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים, אם אנחנו רוצים לדחות, אז אנחנו כותבים פה סיבה לדחייה. אוקיי? אנחנו לא נדחה כי אז התיקון ייעלם, זה לא טוב. תקבלו את זה מסודר, כתוב, אם אני נשמעת לא מסודרת עכשיו, זה כי עברו הרבה שנים מאז שעשיתי את זה, אבל זה הנוהל. אני, דבר אחד שאני לא מצליחה להבין, זה אם אנחנו מקבלים את המסמך ריק, אנחנו ממלאים אותו, שולחים אליכם לטרנסקריפציה. ואז הוא חוזר אליי בשביל מה? שאני אקבל את ההערות שלכם? הוא לא יקבל, אתם המומחים. לא, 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 לא. אז מה? מה אני, בשביל מה אני צריכה, למה זה חוזר אליי? זה חוזר אלייך כי אולי מישהו מאיתנו לא מסכים איתך והוא טועה. כי אולי הפענוח שלך הוא הפענוח הנכון. ואת יכולה להגיד, אני ראיתי פה, ראיתי שם, זאת הסיבה, זאת לא הסיבה. אם את חושבת שזה נכון, זה גם מיועד לזה שאם יש לך טעויות, תלמדי מהן. אוקיי. אוקיי? אם את שגית באופן עקבי בפירוש של שם, בפענוח של אות, אז מהתיקון שתקבלי, את תלמדי. זאת הסיבה שמי שעושה את התיקונים, הוא אף פעם לא מוחק לכם. הוא כותב אלטרנטיבה. ואז אני מקבלת אותם עם ההערות, ואני אומרת, קבל או לא קבל? נכון. ומסבירה מה... אם את לא מקבלת, את תסבירי למה את לא מקבלת. ואם את מקבלת, אז את מקבלת ולמדת מזה. 100%. הבנתי. אוקיי? עוד משהו? עוד שאלות? אוקיי. אז אנחנו נתחיל במשלוח המסמכים בצורה מסודרת בתחילת השבוע הבא. עניין ארגוני שלנו, קשור גם בזה ש... באמת חיכינו עד הרגע האחרון עם הנרשמים. אני רק מזכיר שאנחנו צריכים לקבל באמת מכתבים, מכתבי אישור השתתפות וכל מה שלא יודע אם דובר, מן הסתם דובר, אבל... לא, גם נשלח, ואני בדיוק רציתי להזכיר למי שעוד לא נרשם, שירשם ויקבל את התפסים... גם להסכמה להשתתפות וגם את מה שאנחנו, אני קוראת אותה גם הסכם סודיות. זה מה ששלחתם... נכון, נכון. אבל יש כאלה ש... יש אנשים שהחזירו את זה,
זה הולך ככה לוי. כתוב גם בהוראות וגם נדמה לי שאמרנו, ואם לא אני חוזרת, זאת אומרת, אם לא אמרנו אני אומרת, ואם אמרנו אני חוזרת ואומרת, אנשים יקבלו מסמכים לעבודה על אמת, רק אם הם שלחו לנו טופס סודיות וטופס השתתפות, מי שלא שלח לא יקבל. אין, בזה אין בכלל שאלה. בכל שלב שאתה רוצה נעביר לך את רשימת הטפסים החתומים. אני, רוב השמות שאני רואה כאן, כן, בהחלט. זה אנשים שכבר שלחו את הטפסים, וזה מתויק אצלנו. זה, אתה יכול לראות בעצמך, זה בפקואם YBZ, זה מתויק מסודר בתיקייה שנקראת טפסי, זה נקרא שמירת סודיות. אז okay. ואנחנו לא נשלח למי שלא שלח טפסים כאלה. אבל יש משתתפים היום, נדמה לי, שפשוט באו ולא נרשמו קודם. יכול להיות, יכול להיות. יש מי שנרשמו, זה הולך ככה, יש מי שנרשמו דרך האתר, והמידע על ההרשמה שלהם הגיע אלינו. עוד לא חזרנו לחלק מהאנשים, אנחנו נחזור לכולם עם, קודם כל, שלב ראשון, הטפסים לחתימה, שאבנר חתם ולילך חתמה, ואני רואה כאן עוד שמות שאני מזהה, חיים. מי שלא חתם, יחזיר לנו סרוק וחתום, ואנחנו נתחיל להפיץ את מסמכי המטלות או מסמכי הביצוע בשבוע הבא. ורק על בסיס סודיות חתומה. אוקיי? ואנחנו מזכירים לכם שכל שאלה, כל תהייה, כל דבר שאתם רוצים עוד לדעת או להעיר, אז אתם כותבים למייל שלנו, שיש לי את זה כאן על המסך שלי, אבל אולי אנחנו פשוט נכתוב את זה כאן בצ'אט. אורנה באמת שואלת מי איש הקשר, מה המייל? כן. ואם אפשר לפתוח אפילו קבוצת וואטסאפ. נהדר. זה יכול להיות טוב, כן. אוקיי. בסדר, בסדר. הכנסתי אותך ללחץ, עודדה. צריך לחשוב איך מארגנים את כל זה. יש את נחמיה. יש את נחמיה. אין לי בעיה לפתוח, להיות, לעזור באדמיניסטרציה, תשלחו לי מספרי טלפון אם יש לכם, ואני אפתח את הקבוצת וואטסאפ, אשלח קישורים. בסדר. מה שרציתי להגיד עוד, יש לנו, אני יודעת שלפחות אדם אחד שביקש לשמור את הפרטים שלו בסוד, ואני לא עברתי על כל הטפסים על מנת לראות מי עוד ביקש לו להפיץ את פרטיו, אז לכן זה ייקח עוד קצת זמן. אבל כמו שדבורה כתבה כבר או לא כתבה? כותבת. את כותבת בצ'אט או את מראה את ה... בצ'אט. אוקיי. זה די קל לזכור, זה פקואם, P-A-K-U-A-M, לזה מוסיפים YBZ של יד בן צבי, את gmail.com. כמובן שתעתיקו את זה מן הכתוב, ולא רק מן המילים שלי. אנחנו נגיב. אנחנו... לא מבטיחים להגיב מיד, אבל נגיב. וכמו שאמרתי, בחלק מהמצבים אתם תראו שאו השם של נחמיה מופיע על המכתב, או השם שלי מופיע על המכתב. אתם גם תמיד יכולים במכתב שלכם לכתוב למי השאלה. זאת אומרת, שאלות טכניות, שאלות מחשביות, תפנו אליי. נחמיה יחלק לכם את המסמכים, יעקב על... אחרי מה הוא נתן לכם, מה הוא לא נתן לכם, מה שמות הקבצים שלכם, ודבורה עוזרת בכל. עוד משהו? טוב. האמת היא שזה מרגש ברמות. כן. אני הגעתי לכם באמצעות רינה אופנבך מאתר בנתיבי הפלה.
מהמאגר, ששם אני מתנדב. ואני חושב שזה מרתק לעסוק בדברים האלה. נכון, נכון. ומרגע שמתחילים להציץ על התכתובת, אז הפיתוי להמשיך, אם מצליחים לקרוא, הוא מאוד גדול, כן. וזה גם נהדר שהטכנולוגיה מאפשרת לך להגיע מאילת. כן, להתנדב מאילת לאתלית. כן, ומאילת לאמסטרדם. ומאילת לאמסטרדם. בייחוד שבהולנד סגר עכשיו, אז בכלל... כן, או לוורשוביה. כן, כן. בסדר. עכשיו. כמה מתנדבים אנחנו? התחלנו את היום עם 22, או בואו נגיד נוריד את משה ונוריד את לוי, היינו כ-20, חלק מהזמן ראיתי שאנחנו 18, אנשים עזבו עם התנצלות. אין. בסוף נדע. בסוף נדע. תודה רבה לכם. לא כולם הופיעו היום גם. גם. לא כולם הופיעו. יכול להיות שחלק לא יכלו, יכול להיות שחלק חשבו שהם יודעים. תודה רבה לכולם על ה... תודה רבה לכם. זה פשוט היה מרתק בצורה בלתי רגילה. יופי. עבודה נעימה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה על ההובלה של הפרויקט. בשמחה. להתראות. להתראות.